נר שני של חנוכה, שכונת סג'עיה. מפעל של ממתקים שמחלקים לילדים כשעושים פיגועים. אנחנו מדליקים את האור נגד המקום החשוך הזה ושורפים אותו עד שלא יישאר פה זכר לכל המקום הזה. הרגע מצאנו פיר ענק ממש קרוב לכאן מעבר לפינה, פיר שמשמש לוגיסטית את כל הפירים הנוראים שיש פה באזור. שכונת סג'עיה, שכונה נוראית. שיהיה לכולם חג שמח. חג שמח. נר שני של חנוכה, חג שמח. חג שמח. חג שמח.